אבי? אה? איך? זה לא אמור להיות טיפול שוטף? שוטף פלוס 30. שזה? החלפנו לך 30 חלקים. ולמה שוב את הרדיאטור? אתם החלפתם אותו לפני חודש. What was was? Was was? What was was? Was was. ועכשיו לוטו גוסטה לוהט, גם הגרלת לוטו וגם הגרלת מכונית חדשה. 90 מכוניות יוגרלו, 10 מכוניות בכל הגרלה. תנו לו מספרים לסדר לכם את החיים. לוטו, הכל אפשרי.